השם, אליה חברו אותה בישיבה, הוא היה לומד רציני, היה מגיע ב9, הוא היה מגיע לפני השעון, לפני שהשעה הייתה מגיעה ל9, יושב על הכיסא. לומדים, מגיע השעה 11, כלל, 9 עד 11, הפסקה. קמים, מוזגים קפה, תה, פטל, חוזרים. לעולם הוא לא חזר עם כוס אחת, תמיד יש שתי כוסות. אמרתי, אבל לא ביקשתי ממך, נשמה. אני תמיד שותה כוס תה עם זנג'ביל, לא שותה פטל. פטל רק ויטמינצ'יק, לא שותה פטל של הישיבה, זה דיעבד, אתה שותה אותו תמת. עזוב, אל תכיל לי, הוא אומר, לא מעניין אותי, כל פעם שאני שותה פטל, אתה תקבל איתי פטל. אבל לא שותה את הפטל, תביא את זה למישהו אחר. לא רוצה. מה אומר לי? הוא אומר לי, תאו תודה לי. קח טיפ. מה טיפ? הוא אומר, אם תהיו מורגל בכולל, שאתה מכין קפה, אתה מכין 2 קפה, 2 תה, שאתה תגיע לבית ותתחתן, לא עכשיו, כן הוא רווקים, שאתה תכין לך נס קפה, אתה תכין גם לאשתך נס קפה. שאתה בשבת קודש, תבוא למזור לך כוס קולה, אתה תמזור גם לה את הכוס קולה. אבל אם לא תתרגל בכולל, איפה תתרגל? אמרתי לו, יא אללה, וואלה, אתה יודע מה? אבל מפה מה אתה לומד? לומד אורחות חיים, לכבד אחד את השני.